תכריזו לי עוצמה 6.5 וולט, 0.2 אמפר. הלחץ בכניסה עולה. גם הלחץ ביציאה עולה. אני פותח, אני כרגע מחפש נקודה שהלחץ כבר יפסיק לעלות לי. אני תקבל בסדר. הלחץ בכניסה יעלה. 7.5 וולט על חצי אמפר. RPM לא צריכים לעלות מעל 2,500. בבקשה תגידו לי אם זה מתקרב. RPM? 1,200, 1,300, 1,400. הנה, התחלתי להוריד לחץ. עכשיו נקודות סטדי סטייט שקיבלנו פרמטרים האלה, כמובן בהתאם לפרמטרים האלה. הנה אני תיקן, RPM, אוקיי. שימו לב, מים מגיעים עד לכאן, עד לגנרטור. אלפיים RPM, 2,200, 2,300. עוד נקודה פרמטרים האלה, וניתן להגיע כמעט בכל לחץ, כמעט בכל לחץ, כי בתחתונים אתם כבר לא תהיו שכונים. יש כאן טבלה שתצטרכו אותה בשביל לחשב האם נכנס שכון ויוצא שכון. יש כאן טבלה וטמפרטורות ולחצים. תעלם אותי תמסור לכולם בבקשה. אני אעשה אותה חדשה, היו צריכים לשים לכם אותה כן, כן, זה דבר די ידוע. אני זוכר את זה כגרף, לא כטבלה. פרופסור בורבשן כנראה יש לו שיטה לימוד אחרת. בואו ננסה נקודת אחרת. אוי אוי, אוי אוי, אוי אוי, אוי אוי. כן, כן. זה עדיין גבוה מדי. ירד. הדבר הזה אמור להראות לכם מהפה ולהחזיר את המים לתוך מערכת. הוא לא עושה את זה, ברנטגן פתוח.
אני קורא לזה רנטגן יהודי, מקוצר. בעזרת נפח מים שנכנס ונפח מים שיוצא, ואני בסוף מוריד ואפשר לשקול את זה, ניתן לדעת גם כמה התפרצות מים, וכל הפרמטרים האלה צריך בשביל לקשר את היעילות של תהליך. היעילות כאן לא תהיה גבוהה, ותמיד טורבינה כמה שיותר קטנה והיא פחות יעילה, תמיד, לפחות. ובגלל הבעיות של השכבת גופה, היא מאוד מתנגדת לתנועה של כל החלקים שנעים באווירה של גז חוץ. ממש עוד כמה דקות הוא יפסיק לנו, כי המים מגמר, יש לי כאן חיישן שעוקב אחרי רוב המים, ברגע שהוא מתנתק מהמים, אין זה מגע, הוא בעצמו יתריע ויעצור את הפעולה. ויש היום מישהו מהקבוצה שלכם עוסק לפי מה שהבנתי, שליטה מלאה על הדבר הזה בלי הבן אדם. אי אפשר להציג את זה בלי אדם. זאת אומרת, טורבינה, גנרטור, וכאן שתי טרבואים. אמור להיות לא קשה. אז זה הפרויקט גמר שלו? אני לא חושב שזה יצא מזה הרבה, אבל אני כבר יודע שיזמינו לא את הטורבינת רנטגן אלא טורבינת אקווה, שגם לא בממדים קטנים היא קצת יותר יעילה מהטורבינות האלה, ואני אספק אותה. אני יודע, אולי נבנה במקום זה משהו שיותר יעיל, יותר מלמד. נכון? זה קורה. התשובה לשם. אני מחזיק את העומס כמעט על המקסימום. הדבר הזה מסוגל בסך הכל, עכשיו אנחנו 15 רמת להשיג. ממש ממש מעט. נכון? כן. אני יודע כמה הכנסתי, אני יודע כמה הוצאתי. אתה יודע כמה הוצאת את זה? מה? אתה יודע כמה הוצאת את זה? אני אראה לך. אני שמתי שם מתחת, וגם כאן מתחת. שניהם ביחד, תחומם. אחר כך תזכירו לי לפתוח לכם את התא השריפה, להראות לכם את זה בנו. ממש תכף תגמר המים. הופ! low water. אתם רואים? הוא מסמן low water. הניסוי הסתיים.